En la villa el gamonijo. Escuchar hablé. ¿Qué? El gamonijo que. Le puse el perro a mar. El gamonijo a Enav, ישי ביקש להתנפל אליו? כן. ואיפה התנפל? לא יודעת, אני חושבת שהוא דיבר על זה, אבל אני רוצה להתנפל. אני פה, אני דומה עליך. מה אתם רוצים? נו, תבואו לאט לאט. בואי, בואי, נו. בתי. תנבי לך את השוקולד. אני. וגם אני. אני עשיתי לך? כן. כי אבא קנה את זה בשבילי. מי קנה את זה בשבילך? אבא. כבר עכשיו אני מקנה את זה, לא? אני גדולה. אני גם גדולה. תורידי את הזה. מיכל? למה את בוכה? היא עשתה לה ככה. היא חיבקה אותך מאהבה. את גדולה, שתיכן גדולות. אני גדולה. את תפסיקי לבכות, אבל אם את בוכה אז את לא גדולה. תנו יד לשלום. לא, תעשי ביניהם שלום. אני אחד לבד, אין אחד לבד. נו, תעשי ש... לא עופר. לא, רק אני, כי אני מצטלמת לבד. אבא, אם הם בצד אז גם הם יצטלמו? לא. נכון, אבל את תצטלמי גם את הגדולה. שתיכם אותו דבר. אתם אותו גודל. אבל תשאירי משהו, תעשי הצגה. תעשי אופאולה. כן, לא. כל בוקר אני מתאים של אותה עשר. לא אופאולה. אז מה? תעשי רקודבת. לא! נו, אז מה את עושה? זה. אז זה וידאו. שרה או לא שרה? היא בוכה, היא בוכה. די! בכיינית על הדרך. די! לא בכיינית. היא תינוקת. די! היא בוכה. לא לריבי, הדס. תבודו. נכון, אמרתי. נו, עינב, את לא עושה כלום? לא שרה, לא כלום? די! עושה הצגה, נו, נראה אותך בטלוויזיה עוד מעט. נו? קול. בוקר אני מתעוררת בשעות העשר. מצחיק. קול, בוקר אני מתעוררת בשעות העשר.